שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית מי הוא המשיח בתנ״ך. לי קוראים בתל ולצידי נמצא אשר. והתוכנית שלנו מבוססת על הספר שאשר אינטרטר חיבר, מי אכל צהריים עם אברהם. את הספר אגב אתם יכולים להזמין באתר ישוע חי.tv. אתם יכולים לקבל אותו ממש בחינם. לפני שנתחיל ונדבר על הפרק הראשון בספר, רציתי לשאול אותך, אשר, מי הוא המשיח בשבילך? איך אתה חקרת והגעת אליו בעצמך? טוב, אני גדלתי במשפחה יהודית בארצות הברית, וגדלתי בבית כנסת. אז לא היה לי שום קשר עם ישוע, המשיח בכלל. כאשר הגעתי לגיל של האוניברסיטה, התחלתי לחפש אמת, והייתי הייתי סטודנט מצטיין, והגעתי לאוניברסיטת הרווארד, והתחלתי לקרוא שם וללמוד פילוסופיה, ספרות עתיקה, ושם חיפשתי וחיפשתי ולא מצאתי שום דבר. אחרי שסיימתי לימודים שם, אנשים התחילו לשאול אותי, אולי למה לא בדקת משהו ישוע אם אתה מחפש את האמת שלך? אמרתי, לא, אין לי שום קשר, זה דבר אחרון. הייתי מוכן לבדוק כל דבר בעולם, ולא רק ישוע. אני לא יודע למה, אבל ככה אנחנו יהודים מדי פעם. וכאשר סוף סוף אמרתי, טוב, אני אקרא קצת מהברית חדשה, רק לשים פס ולהגיד לא. נדהמתי, כמו כולנו שבודקים את זה. זה פשוט כל האמת ואהבה וכו'. התחלתי לבדוק ולחקור וכו', והגעתי למסקנה שכן הוא המשיח, ולכן הגענו גם לתוכנית הזאת. כן. והספר. Yeah, וגם הספר. אני בניגוד אליך לא מגיעה מרקע אורתודוקסי. נולדתי במשפחה כבר ששתי ההורים מאמינים בברית החדשה, שהמשיח הוא ישוע. אבל אני חושבת שאמונה זה אמונה. כל אחד צריך להחליט ולחקור בעצמו. כבר מאז שהייתי ילדה, לפני השאלות מה אני רוצה ללמוד, עם מי להתחתן, צבא, ישבתי וחקרתי את זה. אני חושבת שהייתי בת 14, להבין, לקבל את זה באופן, זה האמונה שלי, אני לא מתביישת בה. בעיקר פה, שאתה חי בארץ, שאתה חושב שזה ניגוד, ברית חדשה, תנ"ך, אם זה היה קשה. זה היה קשה לך בגיל הזה, כאילו, גיל הברור. עכשיו שאתה תמיד מרגיש שונה, כי ברית חדשה זה תמיד אוטומטית נצרות. ואני אמרתי, רציתי להבין באופן ככה מלא, איך זה משלים אצלי את כל התמונה. שאומנם אני יהודיה, אבל שהמשיח ישוע הוא אומנם קודם הגיע בשביל עם ישראל, אבל אחר כך לכל העולם, ואז ככה זה כבר סידר לי את התפיסה הזאת, שזה לא המשיח רק שלי, או רק של העם היהודי, אלא של כל העולם, ושהוא הדרך בעצם לכולנו, הוא השלום האמיתי. משהו, משהו. כן. דרך אגב, אני גדלתי בבית כנסת מסורתי, למדתי עם הרבה רבנים אורתודוקסים וגם חרדים כאן בארץ, אבל מהילדות שלי בבית ספר מסורתי רציתי לדייק בזה. אז יפה, אבל המשכת גם ללמוד, היה משהו, אהבת את התנ״ך כנראה. אז, כן, שמע, ההורים שלי כל ערב הושיבו אותנו, קראו לנו מהתנ״ך, אז כבר מהבית היה לי את הרקע. אבל כן, אהבתי את זה יותר, השקעתי בזה. כשהייתי תלמידת תיכון, אז הייתי קלת חידון התנ״ך של בתי הספר הממלכתיים. וואו, זה דבר גדול. והגעתי לחידון העולמי. כל הכבוד. כן, זו הייתה חוויה מעניינת. לצד התנ״ך, גם ככה הותקלתי באמת עם השאלות האלה על הזהות שלי. משתתפת יהודיה, אבל הוסיפו את היהודיה המשיחית. זה משהו בעייתי שבאית מיהודיה המשיחית, שגם זכית קלת תנ״ך. כן, היה גורם, עד היום אני לא נוקטת בשמות, שדאג להציג ליד לאחים, שמשתתפת תלמידה, שאם היא מאמינה בברית החדשה, אז היא כבר לא יהודייה. הכל היה בסדר, לפי משרד החינוך השתתפתי. אבל כן, זה עשה רעש וצלצולים, ומצאתי את עצמי עם התנ״ך ממש הזה. ככה מסמנת לי את הפסוקים, להגיד לאנשים, אני מאמינה על סמך רק התנ״ך הזה, על הפסוקים שפה. וזה כבר היה אחרי השלב שהייתי מגובשת. נגעת כאן בנקודת, אולי נקודת קו הזינוק שלנו. כן. שהרבה אנשים קוראים את התנ״ך וגם את הברית החדשה, מהצד החילוני אקדמי ואו הצד הרבני, יותר אורתודוקסי, יותר ליברלי, מהצד הנוצרים, כל מיני זרמים, אבל, וכל אחד יש להם משהו להגיד. אני למדתי מכל אחד. כן. גם מפרופסורים אתאיסטים, וגם מרבנים, וגם מנוצרים. נכון. אבל אין לאף אחד כל האמת.
בסוף הדבר, כל בן אדם צריך לשבת ולקרוא את התורה, את הנביאים, את הברית החדשה לעצמו, ולשאול את עצמו מה, מה, מה אני חושב על זה. וזה מאוד חשוב. אנחנו מכבדים את כולם, נכון. אבל בסוף הדבר אתה צריך לקרוא, וזה דבר אדוני, זה ספר הבסיס. תורה. ואז אנחנו, כל אחד צריך, אתה לא יכול להצביע על מישהו אחר. כן. בסוף הדבר אנחנו צריכים לתת דין וחשבון מול אלוהים. לא, זו בת אל אמרה לי, וזה לא, אפילו, אפילו את לא קובעת בשבילי. אנחנו, כל אחד צריך להחליט בעצמו. אז... נכון. אז עכשיו ככה לענייננו, הייתי רוצה שנדבר על, על הפרק הראשון כיף. בספר, שהוא גם קיבל את השם מי אכל צהריים עם אברהם, כי הוא באמת עוסק באברהם אבינו, על ההתגלות והדברים שאלוהים אומר לאברהם. ואנחנו בעיקר נעסוק בפרק י"ח, פרשת וירא. וכבר הפסוק הראשון שם בפרק שלנו בספר, הוא מתחיל, אם נסתכל על פסוק ראשון בפרק י"ח. אולי תקריא בשבילנו, יהיה. רשום, וירא אליו אדוני בעלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ויאמר אברהם, פונה ואומר, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, הוא לא פונה לכל האנשים שהגיעו, וכולנו מכירים את הפרק הזה, אלא הוא אומר, ויאמר אדוני. קצת סתירה הייתי אומרת. תראה, הפסוקים האלה זה פשוט פצצה, כאילו, רק להתחיל בזה, וירא אליו י"ה ו"ה. בואו נתחיל כאן, זה הדבר הכי, כמובן, ו' והיפוך, זה בלשון התנ"כית, זה הוא נראה. י"ה ו' נראה לאברהם. בואו נבין, זה המשמעות, גם בפשט וגם בכל מיני, איך שאתה רואה את זה, זה מה שכתוב כאן. כן. וזה מחזיר אותנו לשאלת היסוד כאן, וגם שם הספר, מי אכל צהריים עם אברהם. השאלה כאן, מי הוא האל? מי הוא האל של אברהם, יצחק ויעקב? איזה סוג אלוהים? השאלה זה ככה, האם אלוהי התנ"ך, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, הוא יכול להופיע לבני אדם בצורת אדם, איכשהו, או אם זה אסור או לא? זאת השאלה המכריעה כאן בשבילנו. אני זוכר שהמחקר שלי על הנושא הזה התחיל עם השיחה שלי עם רב חרדי, שדיברנו על המשיח, והוא התחיל לראות שנכון, יש כל כך הרבה פסוקים, נבואות בתנ"ך, זה ברור שמצביע על ישוע. אפילו אחד הרבנים הגדולים בארץ אמר שזה אסור לתת ליהודים לקרוא רק את התנ"ך, צריכים לקרוא את זה יחד עם הפרשנות הרבנית, ואם מישהו קורא רק תנ"ך, הוא יגיע למסקנה שישוע הוא המשיח. אבל הרב הזה אמר לי, אפילו עם כל הנבואות על המשיח, מצביעות על ישוע, הוא לא יכול להיות. אז אמרתי, למה? הוא אמר, מפני שאתם שיניתם את אלוהים. אתה לא יכול לשנות את האופי של אלוהים. אלוהים, האל של היהדות, זה אל שלא מונותאיזם, שאל לא יכול להופיע לבני אדם. כן, אפילו בפרק המשפטים הראשונים שאתה בוחר לצטט, אתה מצוטט את הרמב״ם שאומר, אין לו דמות הגוף ואין לו גוף. זאת אומרת, זה חזק, זה... מה שאנחנו, אם אנחנו מייחסים לאלוהים איזושהי דמות, זה די שערורייה, אפשר להגיד. ובאמת, בפעם הראשונה שאלוהים פונה אל אברהם, אומר לו, לך לך מארצך וממולדתך. אבל זה לא פעם ראשונה שאנחנו גם רואים, וירא אליו אדוני. זאת אומרת, יש לנו עוד פסוקים בבראשית, לא אחד ולא שתיים. שאנחנו רואים וירא אדוני אל אברהם. ולא שלוש ואפילו לא ארבע, אז אנחנו עוברים על זה, זה מדהים לראות את זה. נכון. זה מעניין, ושוב, אנחנו מתייחסים לכל הרבנים וגם כל הפרופסורים עם כבוד. כן. אז אני בודק את זה. יפה, רמב"ם אמר שאין לאלוהים דמות. הוא אמר, יפה, אוקיי, האם זה נכון לפי התנ"ך? וזה מאוד השפיע גם כמובן תפילת יגדל, זה אותו דבר, אין לו דמות. אבל אנחנו צריכים לבדוק את זה, אם זה נכון לפי התנ"ך. וזאת השאלה. אנחנו מאמינים באותו אל של התנ"ך, של התורה. האם האל הזה, לפי התנ"ך עצמו, האם האל הזה יכול להופיע לבני אדם בצורת אדם? ונכון, בדיוק מה שאת אומרת, כבר, זה לא פעם ראשונה, זה כבר כמה פעמים, הוא כבר כתוב, וירא אליו אדוני. כן. אם נמשיך על המשך הפרק הזה, אז באמת
המלאכים והדמות, שתי המלאכים והדמות הנוספת, הם נשארים קצת אצל אברהם, הוא נותן להם לאכול, שזה עוד תכונה. אם באמת אנחנו מדברים על דמות שהיא לא מלאך או בן אדם, יושבת ואוכלת. ואחר כך, בפסוק 16, רשום, ויקומו משם האנשים, וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם. ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. גם אחר כך בפרק הבא ביוטט רואים, ויבואו שני המלאכים. זאת אומרת, שני המלאכים המשיכו לסדום, ללוט, ונשאר הדמות, לא דמות שרשומה אדוני, הוא נשאר לדבר לאברהם, להבטיח לו את ההבטחה על הבן, לגלות לו מה הוא... כן. תראה, את נוגעת כאן בנקודה המרכזית, שאפשר לעשות שמיניות באוויר כדי לנסות להגיד שהטקסט לא אומר מה שהטקסט אומר. כתוב כאן שיוד ה' וו ה' הוא הופיע, נראה לאברהם. אברהם רואה שלושה אנשים, ואחד מהם זה יוד ה' וו ה', שניים מהם היו מלאכים, שכולם פנו לכיוון סדום ועמורה, שניים ירדו לשם, הם היו מלאכים. השלישי שהוא היה כאן, ברור שאברהם דיבר איתו, אברהם, אולי אברהם טעה, אבל לא נראה לי, אברהם התייחס אליו כיוד ה' וו, מדבר איתו. אני שמעתי פרשנות שאומרת שאולי זה היה חלום. כן, אבל... זה כבר הרבה פסוקים ש... יפה, אז הוא הופיע לשם, אז אין ספק שהוא נראה לאברהם, והוא ראה אותו, אז אולי זה חלום, אבל בגלל זה הוא אכל. הוא ישב איתו ואכל איתו כדי להוכיח לנו שאנחנו קוראים את זה, שזה לא היה חלום, לא היה חזיון או משהו כזה. מה הם אכלו אגב בסעודה? זה גם מעניין קצת, הלכנו אחרי. בסדר, בפסוק 8 גם אמר, ויקח חמאה וחלב, אז אני צוחק קצת שהוא... את מיטב המתמים הוא הביא לו. כן, אז זה כנראה גם חלב הבשר, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אבל עניין כאן שהיה מעשה גופני, כדי להראות לנו שזה לא רק משהו דמיוני כאן, אלא משהו מוחשי, ממשי, קרה, אברהם, הוא הופיע עליו באופן גופני, ולא רק זה, אנחנו רואים שאברהם רץ עליו, הוא הכיר אותו, זה לא הפתיע אותו, הוא ידע מיד, הוא דיבר איתו, יוד ה' וו ה', אדוני. הוא אומר שהוא עומד לפניו. כן, ואז ברור שאנחנו קוראים את זה, הכינוי הזה חוזר לאורך כל הפרק. זה כבר פעם רביעית או חמישית, לפי ספר בראשית, שהדמות של אלוהים הופיעה לאברהם. אז זה מה שאנחנו צריכים להתמודד עם זה. לא נפחד. אלוהי אברהם, יצחק ויעקב מופיע לאברהם בצורת אדם, באופן מוחשי, אוכל איתו. אברהם קורא לו יוד ה' וו, קורא לו אלוהים, אפילו קורא לו כאן אחר כך, בפסוק 25, הוא קורא לו שופט כל הארץ. זאת אומרת, הדמות הזאת, לא רק שהוא קורא לו יוד ה' וו, הוא גם, הוא מחליט אם להפוך את סדום ועמורה או לא. הוא קובע את המשפט, הוא קובע אם שיצחק ייוולד, הוא קובע, הוא אלוהים בכל מובנים, אבל מה? הוא מדבר איתו ונוגע בו ואוכל איתו. איך? זה האל של התנ"ך. כן, הביטוי הזה, השופט, הוא לגמרי מצביע על דמות שהיא משיח, מכוונת גם לאחרית הימים, כמו פה משפט לסדום. והאזכור הזה של הפרק, אנחנו מזמינים כמובן את הצופים שלנו לשפוט ולהסתכל על הפסוקים האלה ועל מה שאמרנו כאן, אבל אנחנו מוצאים את האזכור לפרק הזה גם בברית החדשה. אנחנו רואים שזה עשה ככה ישוע בפרק ח' בספר יוחנן. הוא אומר על אברהם, אברהם אביכם סס לראות את יומי ואכן ראה ושמח. פונים אליו הקהל ואומרים לו, עדיין אינך בן 50 שנה ואת אברהם ראית? אז ישוע משיב להם והוא אומר, אמן אמן אני אומר לכם, בטרם היות אברהם אני הוא. משום כך הרימו אבנים להשליך עליו. אז בואו נתייחס לזה. יש שני חלקים כאן ויש שתי שאלות. כן. קודם כל, האם אלוהים יכול להופיע כבן אדם? זה ברור לפי ההקשר שם בספר בראשית. פרק י' ח' של הספר בראשית. אי אפשר לצאת מזה. וזה אנחנו נראה לאורך כל, גם הספר וגם התוכניות שלנו, שהדמות הזאת מופיעה שוב ושוב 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 הרבה פעמים. אז לכן אנחנו אומרים שאנחנו מתייחסים לאל שלנו, לאלוהים שלנו, בדיוק כמו אברהם. בדיוק כמו יעקב, בדיוק כמו משה, בדיוק כמו ישעיהו, דניאל, כל בברית חדשה זה אותו התייחסות. אז אני אומר, איך שאברהם פנה אליו, ראה דמות אדם, פנה אליו כיוד ה' וו ה',
גם כך אנחנו רואים, לא יותר, לא פחות, אדם שהופיע, שהוא גם אלוהים, אבל גם נשלח מאלוהים. יש לנו את אלוהים שבשמיים, כן? ואלוהים וזה, שהתגלה לאברהם. וזה הוא, כך אנחנו מתייחים, זאת המונותאיזם של התורה. ואנחנו בדיוק, אנחנו לא משנים את הדמות של אלוהים, לא משנים את האופי שלו, לא משנים את האלוהות שלו, בדיוק באותה הצורה. עכשיו, זה כבר מוכיח את הכל. אז נשאלת עוד שאלה, שזה, אבל אם זה חייב להיות ישוע. תראה, היית אומר ככה, לפי ספר בראשית לא חייב להיות, אפשר פשוט, אבל זה ברור, אם אלוהים כן יכול, אז כל ההתנגדויות לישוע זה כבר נפלו וזה ברור הוא. אבל רק כדי להסיר כל ספק, ישוע אמר, כשהם שאלו אותו, הוא אומר, כן, אני כבר הייתי שם, ואברהם ראה אותי, לא משהו ראה את היום שלי, הוא ראה אותי והייתי איתו. אז איך שאני מבין שישוע ביוחנן פרק, בשורת יוחנן פרק ח' פשוט מציין, מתייחס לפרשת וירא, הוא אומר כן, זה אני, אתם ברור שאלוהים יכול להופיע כבן אדם, אבל רק שאם לא ידעתם כן זה אני. ולכן הם הרימו אבנים, מפני שזה שערוריה. אז ברור שהוא אמר, אם זה אני, כן, זה הבינו מה הוא התכוון שם. כן. אז אני ככה אסכם את הדברים שלנו, ואני אלך לפסוק האחרון של, של בראשית י"ח. וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם, בפרק הזה הוא נותן לו את ההבטחה שיוולד לו בן, למרות שהוא בן 99, מתקרב ל-100, הוא מגלה לו את התוכניות שלו על סדום. ובסוף הדברים לא רשום שהוא יצטרף אולי למלאכים, רשום וילך אדוני כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. שוב הכינוי הזה אדוני. פרק הבא שנדבר בתוכנית, בפרק הבא שלנו, אנחנו נראה עוד כינויים, מלאך אדוני, שאלוהים מתגלה בעוד צורות, בעוד ביטויים, נראה למה זה מתייחס. אנחנו מזמינים אתכם לשאול אותנו שאלות, להפנות תשובות לאשר, אליי. יש לך עוד משהו להוסיף? כן, זה פשוט כל כך יפה. אני אוהב את זה גם שיש פרשה שלמה, שקוראים לזה וירא. ויהודי ווה נראה לאברהם ולכל אבותינו, וזה ברור, אתה לא יכול להגיד שזה ערבים או מלאכים או משהו. זה כתוב שכאשר אברהם סיים לדבר עם יהודי ווה, זה כל הפרק, זה ברור. ואנחנו רוצים להגיד, אנחנו שרוצים לקרוא את התנ"ך, לא לפחד, לקרוא את התורה הנביאים והברית החדשה, ולהבין מה שאפשר להבין את זה. אפשר להבין את זה, כל אחד יכול להבין. ואנחנו רואים, אותו האל של העם שלנו, זה מה שאנחנו מאמינים. בדיוק כמו אברהם, כך אנחנו מאמינים, בדיוק כן. אותו דבר. כן. תודה אשר, היה מעניין. אז בפרק הבא נדבר על מלאכים, לא המלאכים שלנו פה, אלא על הכינוי מלאך אדוני. יהיה מעניין, תצטרפו אלינו, להתראות.